תל אביב, רנדל עם הכדור עכשיו, הולך חזק מאוד פנימה רנדל. איזה כדור, איזה יופי של מעלה. חוסר תאום, חוסר תאום גם בהגנה של הפועל. המתפרצת הזאת וגם את המתפרצת הקודמת שרביב לימונד היה מעורב בה. איזה יופי של הנעת כדור של מכבי תל אביב. עוד מתפרצת, תרשום עוד מתפרצת. וזה מה שמכבי עושה, תן לה את הכמה שניות וזה כבר שש הפרש. הרגו עם הכדור עכשיו, שתיים למכבי תל אביב, הכדור הולך לרנדל. כשהם עושים את זה, זה כל כך יפה. מה זה יפה? אף אחד לא שם עליו גוף. גייטס לא עזר, לא לפרגו, ולא נשאר עם השחקן שלו. אז רנדל מוסיף לעצמו שתיים. כדור של לימונד. הנה מתן נאור ללימונד. אחת העונות הכי טובות בקריירה שלו, למרות ההפתעה הזאת, צריך לשים אליו לב גם הערב. הנה דויד סמית מגיע מאחור, ורנדל בחוכמה משאיר לו. לא במתפרצת, אבל עדיין סל בהתקפת מעבר. אותו תרגיל לסופו. שוב הולכים לסופו, על היום, הנה הסיבוב, הנה הנקודות, והנה העבירה. לא סתם אומרים שסופו הוא היחיד שיכול לעצור את עצמו. ברור שלא מגיעה שמירה כפולה, הנה מנער עוד פעם את היון, ונותן לו עוד... רנדל עכשיו, נפקד על פיליפ רייס. הנה נמצא הצדיק שמצליח לעצור את רייס פעם אחת. רנדל, כל הדרך! מהלך שכולו בריין רנדל. כן, הגיע לפרקט אדון רנדל, לפחות בהתקפה, בשתי התקפות האחרונות. ארבע הפרש לריאל מדריד. מי מגיע לעזור? קווין סמית. לקח את הכדור הזה עד הסוף, וגולל! טיים אאוט, טיים אאוט, טיים אאוט. ומשחקים כאלה מנצחים בתוך הצבע. מרקז אייס. פעם מכבי הערב מחוץ לקשת גור 9-8 וגם סלסה. איזה התפוצצות ברבע הזה. וזה תרגיל התקפה מתוכנן עם חסימות. אסיסט עשירי לפרגו. מקיולי. רודריגז. למרות זה. למרות זה. מרי ברדי בהתקפה גם של ג'ייסי קרול וגם של פרגו. מהלך ענק, לא גדול. ולאפו רואה את מכבי נוגעת בו.